שלום לכולם ולכולן, בוקר טוב, ערב טוב, ולא משנה מתי אתם צופים במפגשונית הזו. I wish you bestie. אל תדאגו, אל תדאגו, עדיין קוראים לי שי צבן, ואנחנו במפגש הרביעי במספר, בקורס מבוא למערכות מידע, intro to it. intro to it. אל תדאגו, דובה פנדה, זה לא יעצבן אתכם הרבה זמן, כל הקרינג', because אנחנו טיק טק נלך למושגים וננסה להבהיר אותם. יש לנו היום בסך הכל תרתה, אתה אומר זה תרתה? תרתה מערכות, תרתה. נכון, זה תרתה, תרתה זה ביוונית. עושים תמיד בסיבות. לא, תרתה, תרתה. תרתה. תפסו בגוגל, תרתה. כמה נושאים יש לך היום? שלוש. תרתה. זה מה שיש לנו היום. אז זה לכם נורא כיף. הנושאים שלנו גם יהיו נושאים פונקציונליים, יותר מחוברים למציאות מאשר המודלים הכלליים, אז יש למה לצפות, וכמובן, כמו תמיד בשעות האלה, במיוחד כשאני השיעור האחרון שלכם, אנחנו עובדים בקבלנות. כשמסיים, הולך הביתה, מזמין פיצה, הולך לחברים, לחברה, לידידים, לידידה, אם אתה בפרנזון, תנחומיי, לא משנה, אבל עושים דברים יותר כיפים. עכשיו, בואו נעשה את זה, אילו סוגי מערכות אנחנו רוצים לדבר עליהם במסגרת הדיון שלנו, במסגרת התרתי. אז בואו נשתף, נתחיל ישר לעבוד, חבל על הזמן, נשים את הפרצוף הפחות יפה שלי. תרתי. רגע, הנה זה קורה. תרגיש שתרגיש, משהו ישתנה. תרתי. לא היה ברור המובנה? תרתי. אז במפגשים הקודמים, בפרקים הקודמים, הנה את. נכון, אתה בדרך כלל שורה ראשונה, מה קרה? מה קרה? זהו. אז היום יש לנו, רק שתדעי שתהי בעניינים, שלושה נושאים. תרתי. ואנחנו הולכים לדבר על הנושאים הללו. קודם כל קצת רענון לגבי משהו שרלוונטי לחומר הזה, כדי שנהיה באיזשהו רצף. אנחנו קצת מכירים את מודל אנתוני, שזה מודל באופן כללי מדבר על התאמה של מערכת לדרג. נכון? עכשיו, מודל אנתוני, שזה רק הרענון שלנו, בא ולוקח את הדרגים השונים בארגון. כמה ארגונים יש? כמה דרגים יש? באנתוני? ארבעה. ארבע? יפה, ארבעה, תרתי, פלוס אחת. אז עם הדבר היפה הזה אנחנו אומרים, אוקיי, אבל מה המיוחד באנתוני? הוא לוקח סוגי מערכות ואומר, לאיזו דרג המערכת מתאימה, ניהול בכיר, ניהול ביניים, נננננם, והוא גם אומר מהו סוג המידע מבחינת רמת הפירוט. אתה נקלע לסיווגים. אהה, תרתי, אומרים שאני על הפנים בקליטה, אז רגע. ממש. אם אין ברירה, אם המרכז האקדמי פרס לא מממן לי אינטרנט, אני אעבור רשת, ואם זה לא יעזור, נעבור לאוטספוט, ואני אחייב אתכם. אז רגע, שנייה, חבר'ה פה, חבר'ה בבית, שנייה, אני עובר רשת, אני קצת יעלם, שנייה. תרתי. אוקיי, אני מדבר קצת בינתיים, רק כדי לוודא, בלי קשר לחומר, כדי לוודא שבבית שומעים אותי כמו שצריך, אם לא אנחנו נעבור עוד רשת, אז תעדכנו אותי, אני בכוונה מדבר שטויות. למשל, לשי יש הרבה מאוד חברים. בנוסף, יש לו חיי חברה מאוד עשירים. לשי יש חיים מלאים, ולכן הוא לא אוכל שיפודים. לשי, תעדכני אותי, כי אני יכול להמשיך עם זה. אני נשמע בסדר גמור, זהו, אתה לא תקוע. כן, אז לא רציתי לדבר על החומר, כי אז זה לא הוגן, זה סתם מבלבל. אז אמרתי, שקרים. יופי, נכון, אלי מכיר אותי. אוקיי, אז חזרה מההתחלה ברשותכם, התנצלותי הרבה על מי שצריך לשמוע את זה פעמיים. יפה, אז מה שאמרתי קודם זה שבפרקים הקודמים, בין היתר, דיברנו על מודל אנתוני. מודל אנתוני לוקח דרגים, מתאים להם מערכות. ואיך ההתאמה הזו מבוצעת, כל דרג, בהתאם למדרג או לדירוג שלו, מקבל מידע מסוג שונה, יותר או פחות מפורט, יותר כללי, או מתייחס לאירוע ספציפי, וכן הלאה בגדול. מה שזה לא דן בו בשום צורה, זה מה המערכת תכלס עושה, ואילו הדגמות יש לתוכנות אמיתיות ספציפיות, שעוסקות בכך לפי תפקידן או פעילותן. זאת אומרת, אם הייתי נותן כותרת למפגש הזה, היא הייתה
היא הייתה, הכותרת, שימו לב, מערכות מידע, מערכות מידע, רגע, יש פה קצת הפרעה. מערכות מידע לפי תפקיד, לפי מה המערכת עושה תכלס. בסדר? מערכת מידע לפי מה המערכת עושה, לא למי היא מיועדת, לא לפי איזה סוג, מה רמת הפירוט, תכלס, פונקציות. ואז, יש לנו שלושה סוגים שנזכור בקטנה במפגש הזה, של מערכות מידע לפי מה שהן עושות, עם דוגמאות. ואני מתחיל מהמערכת הבסיסית ביותר, וכדי שזה לא ישעמם לנו את העקוז, אני מחויב לשאול אתכם, מניסיונכם, באיזו מערכת מידע, כל איש וכל אישה, כל גבר וכל נערה, בדרך כלל יעסקו בארגון. אני נכנס לחברה עכשיו, באיזה מערכת אני משחק? כמעט תמיד, 99% Outlook. יפה, Outlook. Windows גם, אבל זו מערכת הפעלה. Word, נכון? יופי. החתמת שעון. Office. נכון, ויש עוד מערכות, את לגמרי צודקת יקירה, אבל מערכת Microsoft Office, דוגמה מאוד קלאסית, לא מאוד מרגשת, אבל דוגמה קלאסית. עכשיו, ה-Microsoft Office זו דוגמה ספציפית לחבילת יישומים שהיא בתוך הקטגוריה, הסוג הפונקציונלי של מערכת, שנקראת מערכת לאוטומציה משרדית. Office Automation System, או, כמו שאוהבים להגיד באירועים, OAS, נכון? OAS, Office Automation System. אז מה מיוחד במערכת הזו? מעבר לזה, אוקיי, אופיס משרדי, זו העובדה שבגסות רבה, במערכת הזו יש תכונות שלוקחות תהליכים שהיו ידניים, והופכת אותם לאוטומטיים. זה נקרא אוטומציה, לקחת משהו ידני, להפוך אותו לאוטומטי. עכשיו, תבואו ותגידו, מה הקשר ידני לאוטומטי? שייק, זה אופיס. אז כדי לדבר על זה, אנחנו צריכים לעצום עיניים וללכת אחורה במנהרת הזמן לעולם שבו אשכרה הייתם עושים את כל החישובים ידנית. לעולם שבו אשכרה, יש פה מישהו בן 40 אין פה, אבל תחפשו בגוגל או תשאלו את ההורים, היה דבר כזה, באמת? יש דבר כזה שנקרא, תהיתי, מטול שקפים, רבותיי. אתה מכיר מטול שקפים? רוצה להראות לדור הצעיר שלא יודע מה זה, כי אנחנו מדברים על אופיס ועל אוטומציה, והרבה אומרים לי, מה הקשר? מה אוטומטי בזה? אז אוטומטי נשאל את השאלה, ביחס למה? מטול שקפים, קבלו גבירותיי ורבותיי. לכם את זה. אם אני אצליח להקרין לכם את זה. אתם רואים את הדרק הגדול הזה? כן, בוא ניכנס פה לתמונות. כן, זה האוטומטי כבר. אבל כשאני הייתי בבית ספר, אחי, היה לנו כזה. את לא יודעת, את יודעת מה זה? יפה. יפה. מה שאת רואה פה, אני רוצה למצוא את הדוגמה הכי טובה, זאת כנראה הדוגמה הכי טובה. למה אתה מבסוט? אני רוצה לראות את הדוגמה הכי טובה. זאת, נראה אם זה יעשה את זה באיכות קבועה. לא יודע. או, מדהים, פשוט מדהים. עכשיו, מה זה הדבר הזה? חבר'ה, לפני שהיה פאורפוינט, קטע הזיה, אשכרה בשביל לעשות פרזנטציה, הייתי צריך לייצר שקפים, זה כמו נייר צלופן כזה שקוף, היית מדפיס עליו או אפילו כותב עליו, והיית שם את הדף הזה, הדף השקוף, שקף, לכן זה נקרא גם שקופיות במצגות, בום, ומקרין היוצא אור מלמטה עם המראה קדימה, גועל נפש, אני רק כמו הפרצוף שלי. כן, נכון. אז היום לא צריך את זה, כי פאורפוינט מבצע אוטומציה של חלק גדול מהתהליכים שהיו בייצור שיקופיות בעבר. עכשיו אני לא אשאל... לא נכון, זה היה נדיר, שי, לא נכון. אני מאוד אהבתי את המקרן הזה. אני למדתי בבית ספר ואני הקרנתי בו גם כמה פעמים בשיעורים. די! באמת, זה היה כיף. יאללה, אז רק שתדעי, אני בחוויה שלי בתור ילד, זה היה זוועה, כלומר, זה היה נראה שזה לא כיף לעבוד עם זה, אבל את אומרת, שייקה, לא התנסית, אתה לא יכול להגיד את זה.
נכון? זה כמו נכון, שאני אני אומר, אני כתבתי לא... עבודה על, על שקף. זה כמו שאני אומר, אני לא אוהב חיי חברה, לא התנסית, שי. יפה, אני מקבל את הביקורת, ביקורת במקום. בכל מקרה, התהליך היה ידני, בין אם זה לטוב או לרע, וברמה מסוימת היום האוטומציה היא חלק מהעניין הזה. עכשיו, נשאלת השאלה, אז מה, זה מה שאתה רוצה להגיד לנו? שיש דבר כזה אופיס ויש לו הגדרה? אז הנקודה היא שה-OAS, תכף נחזור לשקף, נחזור לשיעור, תוכן של שיעור, רגע, 33, מה שנקרא Office Automation System, חבר'ה, הוא כולל את כל חבילת היישומים שיש להם, או תוכנות פוטנציאליות, שיש להם איזושהי השקה או איזשהו שימוש משרדי, אדמיניסטרטיבי, מנהלי, כן? והם בלב שלהם מייצרות אוטומציה של תהליכים בהקשר הזה. זה הדיון שלנו. עכשיו, בואו נראה את ההגדרות כאן, זה השקף שצריך לדעת, אז מערכת אוטומציה משרדית, מערכת ממוחשבת, מה, אבל מערכת לא חייבת להיות ממוחשבת, מערכת מידע לא חייבת להיות ממוחשבת, אם זו מערכת שתכליתה לייצר אוטומציה לתהליך, ברור שהיא ממוחשבת, נייס סתיו, נייס. מטרתה הגדלת היעילות בכל הקשור לפעילות משרדית באשר היא. עוד שאלה מאוד כיפית, מה זה עיבוד תמלילים? אל תענה. מה זה עיבוד תמלילים? אופה, את הולכת חזק לטכנולוגיה, את מגלה את הגיל שלך דרך זה. חבר'ה, יש כאן מישהו שהוא לא בן 18 ורוצה להגיד לי מה זה מאבד תמלילים, כי מי שבן 18 כמוך לא יודע? פוטטו פוטטו. סליחה? מה אמרת? וורד, וורד רגיל. עכשיו, יפה, יפה. אז וורד זה מאבד תמלילים. אבל אז אתה אומר שייקה. אבל הסיבה שלא אומרים פשוט וורד כשם גנרי, שזה מאוד מקובל, זו העובדה שאשכרה בעבר הרחוק מאוד יש לציין, היו גם תוכנות ישראליות נפוצות שהיו תחליף, היו לפני לצורך העניין. הוורד לפחות בגרסתו הנפוצה. רוצים דוגמאות? מוזמנים לבדוק אותי. מאבד התמלילים תמר, מאבד התמלילים שלך. מאבד התמלילים איינשטיין, כי אתה החכם יותר. מאבד התמלילים אורן. עכשיו, זה אמיתי, בסדר? וזה בתי תוכנה ישראלים, שוורד בלר אותם כמוצא שלל רב. מצגות כולנו יודעים, עוד שאלה בהקשר הזה, כי בסוף אתם קוראים את זה לפני מבחן, ואני מקבל מלא שאלות בפנייה למרצה. שוי, מה זה עיבוד תמלילים? אז מה זה גיליון חישובית אלקטרוני? אקסל. אקסל. מה לעשות, חבר'ה? חלק מהשקפים ישנים, אבל אני רוצה שנדע אותם. ושימו לב להגדרות. קודם כל, זה משרת את כל הדרגים בארגון. לא מחייב, אבל הכוונה היא זה מאוד נפוץ, כן? כולנו נוגעים קצת בוורד. תכונות. בעיקר משמש את הארגון, טוב, זה תחביר לא משהו. אבל משמש את הארגון לצרכים פנימיים במובן זה שאתה יכול להוציא מכתב החוצה, אבל כל המערכת של הוורד היא פנימית. לרוב היא המערכת הראשונה אליה נחשפים העובדים, לא בהכרח, אבל שוב, זה מאוד נפוץ, אתה בא, אוקיי, זה המחשב שלך, זה האופיס, זה. תחלופה מהירה וצעירות יחסית, זה מונחים שבסך הכל משקפים את העובדה שאם יש בעולם האמיתי, אגב, מערכות שהן סופר נפוצות, אנחנו נצפה שיהיה משתלם להשקיע בעדכון שלהם. היום זה הכי קל, כי היום אם אתם מורידים מייקרוסופט 365, כבר לא קוראים לזה אופיס, אז זה כל הזמן מתעדכן אוטומטית כזה, מהענן. יש לכם רישיון או שאתם משתמשים באופיס פרוץ מסריח עם וירוסים ו... אוקיי, זהו, מהאגודה. חבר'ה, מי שאין לו, מייקרוסופט 365 מהאגודה, תבקשי, מגיע לך. כן? יש לך אופיס הכי עדכני, חוקי, אתה יכול לשמור בענן את הנתונים שלך, זה פצצה של דבר. עכשיו, בסדר, אין בעיה. אין בעיה, העיקר שלא, הפרוצים האלה, אתה לא יודע מה מתחבא בפנים. זה בן. עכשיו, אז חזרה לעניין, תחלופה מהירה וצעירות, אגב זה מאוד הגיוני במערכות שהן מאוד נפוצות, ומי שאומר שייקי, אתה מדבר מהר, תן לי רגע שנייה אחת את מה שהכי קריטי, אז אני אומר לו, OAS, זו, מערכת שכל מטרתה, ואני אומר במרכאות כי זה עיקר המטרה, היא להחליף חישוב ידני
או משהו שהוא בביצוע ידני. עכשיו, זה בעיקר ברמה המנהלית. הכוונה, זה לא רובוטים שבאים ומייצרים לך אוטומט את המוצר וכן, לא, לא, לא. זה יותר ברמה המנהלית, אדמיניסטרטיבית, מנהלה, פקידות, אוקיי? כמו תוכנות אופיס, הנהלת חשבונות, ניהול נוכחות וכן הלאה. פאן פקט, תגידו, מה הקשר ניהול נוכחות? מה הוא מחליף ידני באוטומטי? בדור שלי, לא שלכם, זה קטע שמבוא למערכות מידע, אי אפשר להסביר אותו בלי היסטוריה. אשכרה, נכון! הוא עושה את התנועה הזאת, כאילו תאי. אבל התנועה הזאת, ככה מחתימים כרטיס. היום אומרים מחתימים כרטיס, ואף אחד לא מבין. למה זה נקרא להחתים כרטיס? אני רק שם את האצבע, אני רק שם את הקוד, למה להחתים? כי היית מחתים, אחי! והיה מישהו, אני עבדתי בקריירה שלי, אתם מכירים, יש לי קריירה חבל על הזמן, נכון, בפיצה ובזה. אז גם עבדתי בין היתר במחסנים שזה לוגיסטיקר, בלוד. שם היה, לא באמת, היה טלפונים, היה אריקסון כזה, סוני אריקסון, אתם לא מכירים. והם היו מגיעים, פעם לא הייתי יכולה לקנות טלפון, או לפחות לא היה משתלם, לקנות טלפון ולשים סים. היית קונה את זה מפלאפון, בתשלומים, 700 תשלומים, כל החיים משכנתה. אז הם היו מטביעים על זה את הלוגו של החברה. אז אני הייתי הולך והייתי מטביע את הלוגו של האורנג' היה אז. היום זה פרטנר, בדיוק. עכשיו, ובגלל שזה כל כך ישן, אני שמח שאת מרגישה שזה ישן, אז אני החתמתי כרטיס ידנית, כרטיס קרטון, שאני מחתים בשעון, ואז יש מישהו שהתפקיד שלו זה לחשב את השעות, ולפי זה לדווח לי את השכר. כרטיס טעתה, כזה. אבל היום זה הכל אפליקציות ועניין. די, ג'ידילי כזה, ג'ידילי. הייתי בטוח שזה עבר מעולם, אני בעצם. וואי אחי, אתה הרעדת את עולמי. You shook up my world. טוב, חזרה לעניין, תוכנה לניהול נוכחות מודרנית, בסדר, שאת שמה את האצבע ואומר לך, תודה. אפליקציה, טוב. עכשיו, אז עוד פעם שייקה, לזכור שזה מנהלי בגדול, הכוונה היא זה לא רובוטים וכאלה, מנהלי, ואופיס, דוגמה מאוד בולטת, אבל גם הערכות אחרות שההדגש לגביהן זה ההחלפה של תהליכים ידניים והפיכתם לאוטומטיים, לפחות ברמה חלקית, זה זה. בואו נראה שתי דוגמאות לשאלות כאלו בהקשר הזה. שאלה ראשונה קלה, שאלה שנייה מורכבת יותר, הנה זה קורה. חברה מעוניינת להטמיע מערכת לניהול הזמנות אוטומטי. עד למועד זה, ניהול ההזמנות בוצע בפנקס ידני. עכשיו אתם יודעים מה זה פנקס? ובמעקב של אחראי המשמרת. מבין הבאות, מהי המערכת הרלוונטית ביותר? OAS, KFC, EIS, או אין אף תשובה נכונה. יפה מאוד. מישהו יכול להזכיר אבל מה זה KFC לפני שאנחנו... נכון מאוד. Kentucky Fried Chicken. תודה רבה. KFC זה אכן אוף מטוגן, יש סניף בטירה. סליחה? כן, זה. אני לא... אני פחות בקטע, אבל... בוודאי. אנחנו רוצים לדעת... איזה סוג מערכת זו מערכת לניהול הזמנות אוטומטי, שמחליפה ניהול הזמנות ידני שהיה בעבר? אני טוען שלא יכול להיות שזה אוף מטוגן. ולכן, KFC נופל. השאלה שנשאלת, אוקיי, אם זה לא אוף מטוגן, האם זה OAS, שזו המערכת שדיברנו עליה הרגע, ותמצית הגדרתה גם נתונה לך לעיל, או שמדובר ב-EIS, שזו מערכת לניהול בכיר, להנהלה בכירה, לדרג אסטרטגי, בהקשר למטרות ויעדים ארוכי טווח כלל ארגוני. אז האם זה OAS או EIS, או שאולי לא זה ולא זה? OAS, חד משמעי. לך קוראים נלי? כן, את? נלי? אדל. אז אדל, קודם כל, זה לא KFC, את זוכרת את KFC את ההגדרה? מה? כמו נקניק, בדיוק, תודה רבה. אין עלייך, אין עלייך, נכון. וכאן הפירוט. נכון.
זו מערכת שמייצרת תהליך לאוטומציה משרדית, זה לא אוף מתוגן, וזה איננו, זו איננה מערכת לניהול אסטרטגי בכיר. בסדר, חבר'ה? מערכת OAS יש לה שני דגשים. קודם כל, היא מערכת ברמה משרדית, מנהלית, פקידותית, כל מה שקשור לפעילות שוטפת כזו. והדבר השני, זה שהבסיס שלה, זה שהיא מחליפה תהליך ידני באוטומטי. אני טוען ששני העקרונות האלו מתקיימים. למה? קודם כל, זה משרדי, פקידותי, ניהול הזמנות. וזה לפי הנתונים, תהליך ידני שהפך להיות אוטומטי. אז אם שני היסודות הללו מתקיימים, משרדי מנהלי, הפיכת ידני לאוטומטי, זה הלב של רכיבי ההגדרה של OAS. עכשיו יש גם עוד רכיבים בהגדרה שזה צריך להתאים לכל מיני דרגים וכולי, אבל זה משני, זה הדבר המרכזי. עכשיו, דבר אחד מאוד חשוב מעבר להבנה, סליחה? OAS דיברנו עליו עכשיו לראשונה, EIS דיברנו מזמן, וזה קשור לניהול בכיר, וזה לא רלוונטי. נכון מאוד. ו-KFC, זה כאמור לא רלוונטי גם. כן, בבקשה. כן. KFC זה עוף מתוגן. זה אמיתי, זה עוף מתוגן. זו מערכת לניהול אסטרטגי בכיר. איזה פלוץ. בסדר? עכשיו, שאלה או הערה מאוד מעניינת שרבים שואלים אותי, ומהווה מבוא לשאלה הבאה. לכאורה, חבר'ה, מערכת לניהול הזמנות, לכאורה מערכת לניהול הזמנות גם מאוד דומה במהות שלה ל-TPS. למה? בואו נזכר טיפה אחורה. במודל אנתוני, TPS זו מערכת שמתעדת כל תנועה וכל שינוי. כניסה יציאה, סרט קופה, גם הזמנות, TPS, הזמנה נכנסת, יוצאת, אתה מתעד הכל. נשאלת השאלה, ועל זה, זה קשה מאוד לחדד כאן את הדיון, מה ההבדל בין TPS ל-OAS? כי מערכת הזמנות נראית לי רלוונטית גם לזה וגם לזה. מערכת נוכחות, טק טק, כל תנועה, כל שינוי, נראה גם TPS וגם OAS, איפה ההבדלים, וזו באמת הבחנה דקה, כי הרבה מערכות OAS יכולות להיות גם TPS, ולכן אנחנו צריכים לתת לכם כלים חדים מאוד לזהות את ההדגש. ואני אומר, עוד פעם, OAS, מה אתה מחפש ברעיון? תהליך ידני, משרדי מנהלי, שהופך לאוטומטי, נקודה. זה הדבר המרכזי ביותר, יש קוד כמה צ'ופצ'יקים, וזה המרכזי ביותר. ב-TPS, אף אחד לא דיבר על אוטומטי, זה מיועד לדרג התפעולי, בשונה מ-OAS, שהוא הרבה יותר רחב מבחינת הדרגים שלו, ולכן הדרג או המשמעות של המערכת היא שונה. אז זה מה שכתוב פה בירוק בגדול, וקראו אותו בנחת, לא עכשיו, אחרי שאני אקרא לפניכם את השאלה, ותנסו לעזור, אני יודע שאמרתי את זה מהר, אבל יש לכם את הכל כתוב, קראו וחישבו על זה בזמנכם. שאלה שתיים, לפי הרעיון הזה, בסדר? אוקיי, אז חברה מעוניינת להזמין מערכת חדשה שתתעד לבריאות אדל כל שינוי במלאי החברה ועל בסיסה יתנהל הדרג התפעולי בארגון. על פי ההדגש המושגי, מה, באיזו מערכת מדובר? TPS, MIS, OAS או BBB? זה נכון. די. וואו. יצא לעצמו קיצור. איך אמרת, תומר פיריס? פיניס. אוקיי, אז חישבו על זה בנחת, לפעמים זה קצת מבלבל. יש לכם את הטיפ. או את הרמז למעלה, אני אשמח אם תבוא על זה בנחת, אני אנסה לסתום את הפה, פעם בחיים, תגידו לי מה דעתכם. רגע, בוא נראה אומרים בצ'אט. זה לא אומרים, הדרג התפעולי, זה ה-TPS והדרג התפעולי.
אחד. המערכת עצמה מבקשים לך מערכת שתתעד. אבל מה? מה זה משנה למה היא משנה? לא, אבל הם מבקשים על הדרג התפעולי, ולכן זה TPS. בוא נראה, שירה גבריאל ענתה לי. שירה, סליחה, ענת שירה. אז התשובה הנכונה, לדעתנו, בהקשר הזה, למרות שזה מבלבל, היא לא MIS, היא לא בורגוס בר, נכון? טעים. או TPS או OAS, ואני טוען TPS. למה שי? לאט. יופי. כשהדגש של המערכת הוא לתעד כל דבר שקורה, וגם הייעוד מבחינת הדרג מוגדר כדרג תפעולי, וגם, אף אחד לא בא ודיבר על זה שהמערכת מחליפה תהליך ידני באוטומטי, כל אלו רומזים לי שמבחינת עולם המושגים יותר מדובר פה על היררכיה ודרגים מאשר על פונקציונליות. וכשזה הדיון שלנו, אנחנו הולכים לעולם של TPS. בבקשה. אם לא היית ראש המתנהל, לא היית ראש המתנהל. נכון, נכון, אבל בדרך כלל בגלל ש-OAS ו-TPS הם כל כך קרובים בהבנה, אני משתדל כשאני שואל שאלות כאלה לתת עוד כמה רמזים שדוחפים אותי לכיוון של ההגדרה כדי לא להיות יותר מדי נקניק בהקשר הזה. אז לא אמרו לי שזה החלפה של ידני באוטומטי, זה כל תנועה וכל שינוי. OAS לא מחייב כל תנועה וכל שינוי לפחות בהגדרתו, ובעיקר בעיקר, העובדה ששייכו את זה לדרג מאוד מסוים, מאוד מקשר אותי לעולם המונחים של המודל ההיררכי, וספציפית לתפעולי, ל-TPS. זהו, אז זה גם לא BBB. אוקיי, שאלה מספר 3. יש לי שאלה עליכם לפני שנעבור עליה. האם יש אצלכם גסויות בעבודה? אוקיי, כי השאלה הזו קשורה לכך. חברה החליטה לבצע שימוש במערכת גסות. זוהי מערכת מבית גוגל, שמחליפה מערכת, את מערכת מייקרוסופט אופיס, וכן את השירותים הנלווים לאותה החבילה. אגב, אני מודה, זה לא מעודכן, היום חבילת היישומים המשרדיים של גוגל נקראת גוגל וורקספייסס. אבל אני משאיר את זה. למה אני משאיר את זה? כי גסות נשמע לי הרבה יותר מגניב. אבל הוגים את זה G-Suite, אבל גסות. עכשיו, על פי הגדרות הקורס, באיזו החלפת מערכת מדובר, וזו שאלה שנועדה לחדד את אופן ההתייחסות שלנו ליישומי אופיס מוגדרים היטב. אז בבקשה, תשבו על זה. גסות. קדימה, אדל. לא לזמזם שנדליר, לענות. אוקיי. אני שומע אותה בצד. היום רק שאני אבין. היום עשית חזק, כאילו, לימדת רק את ה-OAS? כן. לא, ולימדת עוד משהו, לא? לא. לימדתי את ה-OAS וניסיתי לחדד את רכיבי הגדרתו, וטיפה את ההבדל בינו לבין ההגדרה של TPS ההיררכי. זה לא קובע קודם שקודם כל הסברת, זה לא קובע רגע. אני חושבת שזו תשובה אחת, TIS. הסברתי בקטנה מה זה, ודרך השאלות חידדתי את ההגדרה. כן, סליחה, אני איתך בית? אני חושבת שזו תשובה אחת, TIS, כי זה החלטת חברה, זה משהו יותר ברמה גבוהה. אוקיי, בסדר. בואו נראה אם קיבלתי פה תשובות. כן, קיבלתי. אנחנו נתחיל מהסוף. אני מתחיל מהסוף כי לבוא ולדבר על ייעוד מערכת שכזו לדרגי ביניים, לדוחות ניהולים, לא נראה לי מתאים, כלומר, לא נראה לי מתאים. כי בעצם מייקרוסופט אופיס וגסות, G-Suite, זה אותו דבר. כלומר,
זה לא בדיוק אותו דבר, אבל בשניהם יש סוג של כתבן או מעבד המילים, בשניהם יש סוג של אקסל או גוגל שיטס או גוגל סליידס ומצגות פאורפוינט. הפיצ'רים הם בגסות רבה, אפופו, פן אינטנדד, די מקבילים. אם זו מערכת אופיס, מערכת אופיס היא לא מערכת דוחות ניהוליים פר סה, כל הדיון ב-MIS נופל. אני גם טוען שזו פחות, זו לא מערכת שכל כך מתאימה ל-TPS, זו לא מערכת שבהגדרה אני מייעד אותה לתפעול והיא מתעדת כל תנועה וכל נתון. access כל הכבוד לה, שאלה בהצלחה במערה. כן, לא, אם כבר גם באקסל, גם באקסל אתה יכול לעשות דברים חבל הזמן. אוקיי, אז TPS פחות, MIS פחות, ואז באמת אני מתלבט, כי גם אתם התלבטתם, בין EIS ו-OAS. עכשיו, כשאני מדבר על מערכת EIS, חשוב באמת לבוא ולהגדיר שההקשר של המערכת EIS בהגדרה זה לא מי קבע שזו המערכת שקונים, אלא מי קהל היעד שלה. מערכת EIS זו מערכת שקהל היעד שלה, שהמשתמשים העיקריים שלה הם חברי ההנהלה הבכירה. אני טוען שמערכות כגון מייקרוסופט אופיס ודומותיהן בארגונים, בדרך כלל לא מערכות שניתן להגיד, לא, זה בעיקר למנהלים הבכירים ומנהלות ודירקטוריון. אז בהקשר הזה, ולכן גם סימנתי שהדגש הוא על סוג המערכת, מבחינתנו, פחות מתאים אחת. זה נכון שההחלטה יכולה להיות החלטה ניהולית בכירה, אבל כדי להגדיר EIS, זה לא מי שקבע שמזמינים את המערכת, אלא מי... אבל שי, רגע, אני יוצרת אותך. כמייקרוסופט זה לא מערכת ידנית, ופה הם מבקשים להחליף את המערכת הנוכחית מהמערכת של המייקרוסופט. שניהם לא מערכות ידניות, ו-OIS אתה אומר שממערכת ידנית לאוטומטית זה בעצם מחליף. אז למה התשובה היא שתיים? שאלה יפה. ובאמת נשאלת השאלה האם אני יכול לבודד מערכות אופיסיות ממערכות אחרות, לפחות לפי הטרמינולוגיה הקורסית. והתשובה שלנו היא כן, למה אני מתכוון בעצם? לא משנה באיזה הקשר, בהינתן שמערכות מייקרוסופט אופיס ודומותיהם לצורך העניין, הן מערכות OAS, כל מערכת עם פיצ'רים דומים היא מערכת OAS בהגדרה. זאת אומרת שלפחות בטרמינולוגיה הקורסית שלנו, בגלל שמערכות אופיס הן מערכות כל כך מוגדרות היטב כמערכות אוטומציה משרדית, אז אם אני לוקח תוכנה מאוד דומה, אבל אחרת, מבחינתי זה להחליף מערכת אחת מסוג OAS, במערכת אחרת מסוג OAS, אפילו אם בשאלה אין נתונים מפורשים על העניין של התרומה של זה לאוטומציה. אוקיי, הבנתי. לא, זה הערה מאוד יפה, ואנחנו גם נחדד אותה בסיכום הדברים שלנו. בצורה הזו, קבלו, באופן כללי, ותגידי לי אם זה מסתדר לך יותר, כשאני מבקש מכן, נותן לכם שאלה ואומר איזו מערכת זו, אז אם לא אמרתי סוג מערכת מסוים מאוד ספציפי, אז הדגש זה שיהיו נתונים שמציינים החלפת תהליך ידני באוטומטי וכן הלאה. אבל יש לנו חריג, והחריג הזה הוא שמערכות מייקרוסופט אופיס ודומותיהן, ללא יוצא מן הכלל, תמיד בפני עצמן מסווגות כ-OAS נקודה, גם ללא נתונים נוספים רלוונטיים. דרך אגב, fun fact, מה המרקט שייר של מייקרוסופט אופיס בעולם היישומים המשרדיים, אתם יודעים אולי? כמה אחוזים? בואו נראה. מה שאלת? מה נתח השוק באחוזים של מייקרוסופט אופיס ברמת המרקט שייר בהשוואה ליישומים אחרים, כמו גסות וכן הלאה? 60%. בואי נראה. וואי, מטורף. וואי, זה באמת עדכני? אני בהלם. אז כמה? ספר. תראי.
יש כאן, פה, זה אתר שנקרא סטטיסטי, סטטיסטי, טה, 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 טה. ומה שרואים פה, Market Share of Major Office Productivity Software, Google Apps, זה הכי גדול, Office 365, וחצי חצי, neck to neck. עכשיו, לדעתי יש פה שני היבטים. היבט אחד זה שבהרבה ארגונים כן עובדים מ-Workspaces, תלוי באיזה ארגון, אבל בהייטק מאוד אוהבים את ה-Google Apps. דבר שני שאני לא יודע כאן, על פניו, האם מדובר רק בחינמיים או לא, כי למייקרוסופט אין באמת גרסה חינמית טובה. זה יכול דרך הענן, אבל זה על הפנים. הגוגל אפס, דרך הג'ימייל שיש לכל אחד, הוא די מהר, ומאוד יכול להיות אגב שהם סופרים את כל משתמשי הג'ימייל, אבל זה מעניין. נכון? זה נשמע לי ממש מוזר. כנראה, כן, טוב, נחמד. בוא נראה אם יש פה עוד משהו מעניין, אם לא, נחזור לעניינים. כן, טוב. חזרה לעניין, בואו נחזור למסמך שלנו, אוקיי. אחרי שדיברנו על אופיס, שבשבילו שרפתם דלק, הגיע הזמן לעבור למערכת הרבה יותר מעניינת. אנחנו כאן ברכבת הרים של מערכות המידע, החל מהמערכת הנאיבית ביותר, של אופיס, ועוברים למערכת שכדי לזכור את השם שלה, אני אשמח אם תעזרו לי ותשלימו משפט. זה הולך כך. זה של ביאליק. אח שלנו מתחתן. דססה, דססה! זו המערכת. כותרת חדשה, DSS. עכשיו, נשאלת השאלה, למה המערכת כזאת שמחה, מתאימה לחתונות? לא באמת, אבל המערכת הזאת, DSS, אח שלנו, דססה, דססה, זו מערכת ש... באנגלית נקראת... Decision Support System, מערכת תומכת החלטה, אבל אתה מבין, תגיד, שי, הכל תומך החלטה, בשביל מה אתה צריך מידע, אם לא כדי לתמוך החלטה. אבל הנקודה היא כזו, DSS, דססה, דססה, זו מערכת לתמיכת החלטות שיש לה, יש בתוכה כלים מתקדמים ברמה מטורפת ביחס לסטנדרט, ולמה אני מתכוון כשאני אומר סטנדרט, תראו, דוח ניהולי סטנדרטי זה למשל להוציא סיכום הזמנות, סיכום הכנסות הוצאות, בסדר? סיכום סקרי הוראה. לוקח נתונים מתוך הארגון, עושה עליהם איזשהו עיבוד, קבל דוח ניהולי. מה היה קורה אם הייתי אומר, אבל זה לא מספיק. אני רוצה לבדוק דברים מעבר. למשל, דוגמה של... דוגמה של לא, איך קוראים לך? זיו. אני רוצה לנתח את סך ההזמנות שלי, תוך ניהולי. אני אחזור אחריך שהחבר'ה בית יעקבו. אני רוצה, כך אומר זיו, לנתח את סך הכנסותיי, סך הזמנותיי, ביחס לספקים אחרים. ביחס למה שקורה בחוץ. לבוא ולבצע תמיכה בקבלת החלטה שנשענת רק על מה שקורה פנימה? על הפנים. בעיני עצמי אני יפה, אבל מה השוק חושב? לבוא ולנתח את המידע הזה ייצר לנו כלים הרבה יותר משמעותיים לקבלת החלטה. עכשיו, אני מאוד אוהב את זה בעוד הקשרים, למשל, גם בהקשרים שעוד לא קיימים, אתן לכם רעיונות פה לסטארט-אפים, אולי מישהו פה יהיה מליין בזכותי, או מליינת. יש דבר שנקרא סקר הוראה, וזה דוח ניהולי פנימי. למה? אתם ממלאים סקר הוראה, זה נכנס למערכת של הארגון, זה לא בחוץ, ויוצא פלטים רלוונטיים, ואז אומרים, שי, למה אתה נקניק ולא אוהבים אותך? וגם אני בוכה לי בלילות. אני, כדי להתגונן מפני סקרי ההוראה ומלילים שאני מקבל, אני תמיד אומר, זה לא משקף. וזה מנגנון הגנה מאוד פרימיטיבי, להדוף. אבל, מה אם יש בזה גרעין אמת? הרי סקר ההוראה, חבר'ה, הוא לא משקף את הכל. יכול להיות מרצה, שבתור מרצה הוא מרצה סביר, בינוני, אבל מה? הוא גם ראש תחום נניח, וכשהיה צריכה עזרה, שרון עוזיאלי, גם מרצה מדהימה, אבל שרון עוזיאלי,
אתה לא יכול לבוא ולהגיד שהתרומה שלה למוסד האקדמי מתמצה בסקרי ההוראה שלה. זה לא הגיוני, זה לא קרוב בכלל. היא עוזרת, היא תומכת, היא נמצאת, היא שם. היא בן אדם בלי שלדים בארון, הבן אדם היחיד שהכרתי, אין לו שלדים בארון. שים אותה ראש ממשלה, לא ימצאו כלום. ואדם כזה, אם אתה באמת רוצה לבוא ולשקלל את תרומתו, אתה צריך איכשהו למצוא מקורות מידע נוספים. למשל, ואני מאוד נאיבי כמובן, כמה תיוגים יש לשרון עוזיאלי, את המלכה שלי, בלעדייך מי אני, בלעדייך אני באובדן, באבדון. מידע חיצוני, אם אתה רוצה לבוא ולייצר אימפקט, אתה צריך להביא בחשבון מה עוד קורה שם בחוץ מעבר למידע שנצמח בארגון. עוד דוגמה, לפני יומיים סיימו מחזור המצטיינים הראשון קורס הסמכה בסאפ. זה היה סוג של מערכת מידע ERP. סמכה בסאפ העולמית. עכשיו, אני בא ואני רוצה לקבל החלטה אם להמשיך את התוכנית, לתמוך בה, להקצות למשאבים וכו'. לבוא ולהגיד, אוקיי, הנה פנימי, סקר הוראה, הנה פנימי, יש לנו את האחוז הצלחה, הנה פנימי. מה פנימי אחי? מה זה מעיל זול? שאתה אומר יש בו כיס פנימי כדי להצדיק את קיומו? אתה צריך לצאת החוצה, לבדוק כמה השמה יש, כמה אנשים מצאו עבודה, כמה הם מקבלים. לא תמיד קל למצוא את המידע הזה, אבל זה מידע חיצוני מאוד משמעותי שיעזור לי לקבל החלטה אם שווה לי להמשיך להשקיע בתוכנית. להסתכל רק פנימה זה כמו לגור רק באור יהודה, יש עולם שלם שם בחוץ. אין בעיה. אני רוצה לדעת עד כמה הפרויקט. מצוין, אבל אני רוצה מידע מבחוץ. אין בעיה, אבל אני רוצה מידע. לא, זה מידע. אתה רוצה לדעת כמה אנשים מצאו עבודה? אולי יש בעיה בהשמה? אולי אנחנו צריכים לתת סדנה בכתיבת קוד חיים? אין לי מושג. כלומר, יכול להיות שאת צודקת, אבל זו נקודה שראה לבחינה אם אני באמת רוצה לקבל החלטה. אני וסאפ, מה לי ולזה? לך שלך את דוקטור ליאור גל האגדי. הוא מנהל את התוכנית, יש כאן תואר פלוס, שנקרא תואר פלוס ERP, שם עושים את התוכנית הסמכה. באמת? אתה מפתח להם? צא חוץ, הלך תראה תוך הלפה. הוא מפתח לי מודולים, בא לקורס על דססה דססה. עכשיו, אז רגע שי, דבר רגע פשוט. מה זו מערכת DSS, מה הם ייחודיה בהשוואה למערכות אחרות שגם יכולות לעזור לנהל? אז הנקודה היא פשוטה. קודם כל, גיוון מקורות מידע. אם המערכת לא ניזונה באינפוט רק ממידע פנימי, אלא גם ממידע חיצוני, כדי לבצע השוואות ולתמוך בהחלטה שמביאה בחשבון שיקולים רחבים יותר, דססה, דססה. אם המערכת מבצעת חישובים מתוחכמים, סטטיסטיקות, חיזוי מגמות, טרנדים, לא רק דוח, דססה, דססה. אם המערכת הזו מסוגלת לתת הרבה מעבר למידע הבסיסי שרובנו מכירים, ומגבשת המלצות בדרך, על בסיס הבנה של צרכי השוק, דססה, דססה. אוקיי, אז בואו ניגש למערך השיעור ונראה מה אני יכול לשאול על זה. אגב, בעיקר רוב הסטודנטים נופלים בדססה, דססה, בהבדל בינו לבין MIS, שזו גם מערכת ניהולית, אבל זו מערכת ניהולית הרבה יותר סטנדרטית ברמה העקרונית, היא פנים ארגונית, זה שונה, בואו נראה. דשבורדים, טוב אתה. דססי. אגב, זה קטע, כי יש לי באמת בכיתה הקודמת מישהו שמתחתן. אתה מתחתן? מתי? נובמבר. נובמבר, ז'ידיל. אתה רוצה שאני אבוא לשיר לך את זה, את הדססה או את הז'ידיל? לא, אבל ז'ידיל זה שיר עצוב. ז'ידיל, כל היום, זה עצוב נורא. אוקיי, סליחה. אז מערכת תומכת החלטה, DSS, ואנחנו אומרים, לאט, מה שבצהוב הוא הקובע. תומך החלטה, ברור.
זה מיועד לדרג ניהולי, אבל שימו לב, זה מעניין, בעיקר לניהול הביניים. אפשר לחרוג מזה, אבל זה בעיקר. הדבר שהכי חשוב לזכור, זה הבדל בין, את ההבדל בין מערכת ניהולית רגילה לדרג ביניים, MIS, לבין דסאסה, שלושה הבדלים מרכזיים. דסאסה, בשונה ממערכת ישנה, קלאסית, old school, משתמשת בכלים סטטיסטיים מתקדמים, כי אתה צריך לבצע ניתוחים, השוואות. אם אתה רוצה מערכת DSS שתבוא ותגיד לך עד כמה המבצע תרם להגדלת המחירות, זה לא סתם לבדוק בכמה זה עלה וירד. לא, צריך לנטרל את כל יתר ההשפעות. זה עולם מאוד מורכב. המערכת הדסאסה משתמשת בנתונים ממגוון מקורות בהדגש, גם של נתונים חיצוניים. ו... מאיפה אתה מביא נתונים חיצוניים? מהרשת / רשתות, ממאגרים... שהם כמובן מאגרים פתוחים לציבור, ממאגרים שמתאפשרים לפי חוק בנקאות פתוחה, הכל תלוי. והמערכת מבצעת חיזוי והמלצות לקבלת החלטות ניהוליות, כאשר MIS, למרות שאני כמובן משטיח את הסיטואציה והיום הכל מתכנס, היא פחות עוסקת בכך ויותר באינפורמציה. אוקיי. נכון. הגדרה קלאסית כזאת, כן. ואז אנחנו אומרים, בואו ניקח שאלה, זו דוגמה למערכת של וריקס, הכי עבד שם, אבל לא ניכנס לעומק. ויש לנו את החבר שלנו, ג'דיל. ושאלה, וכדי שהשאלה הזאת תהיה נחמדה, כי חפרתי לכם הרבה במוח, הבה נרשום לצידה תזכורת קצרה מאוד למאפיינים העיקריים, הרלוונטיים לדסאסה, דסאסי. סתיו, מוכנה? אח שלך מתחתן? אם לא, את לא יכולה לענות לשאלה. אז בואו נראה. מה שמאפיין את דסאסי זה ניתוחים מתוחכמים או משוכללים, לא סתם ממוצעתי התקן, לפחות פוטנציאלית, מקורות מידע מגוונים, בעיקר פנימי חיצוני, וכמובן תומך בקבלת החלטה, מאפשר תחזיות או המלצות וכן הלאה. אוקיי, לפניכם מספר טענות, אתם יודעים מה, אני אבלום את פי, ראו את הנתונים פה, ראו את הכתוב אדום, הכריעו, מה דעתכם? אוקיי, בבית מסמנים לנו ב' וגם ד' וגם אלי לוין סימן ה'. אוקיי, וואו, זה לא מדגם מאוד גדול של משיבים, אבל הפיזור של התשובות הוא די משמעותי. בוא נחכה רגע. קדימה, שנדליר. סתיו, מה את אומרת? איזה אסרטיבי זה היה. הייתה פה עוצמה חבויה בקביעה הזו, הייתה פה איזו אמירה קריזמטית. אוקיי, יפה. אופירה אומרת ג', צדקתי? נופר. נופר, יאללה, איזה קרוב אני. איזה קרוב, מלך, מלך האפיונים. אוקיי, אז נופר אומרת ג', ו... הגיע הזמן להשיב.
רגע לפני שאשיב, אני חייב לחבר את המטען, אני רואה שיש לנו פה בעיה. שמתי לב שככל שאתה מתבגר, מספר החפירות שאתה צריך לעשות בתיק עד שאתה מוציא את האביזר שאתה רוצה, גדל אקספוננציאלית. כשאתה בין, בין 20 ישר, אתה שם את היד, מוציא. בין 40 כפרה, מוציא קלמנטינה אחי, בפל משלשום, בורקס מלפני 200 שנה. דקה. כן. חבר'ה, בינתיים בזמן שאני מתעכב על שטויות, אתם כמובן מוזמנים ומוזמנות לחשוב, כי קיבלנו פה פלגות של נתונים. What is the answer? שאלה יפה, שאלה יפה. תלוי את מי שואלים, אם זה את האקסיט, בחיים לא חוזרת למשוגע הזה. אם זה לגבי השאלה הזו, בואי נחשוב. תנית, מה את חושבת? הייתי קרוב? פזית? קירית? יש דל. יש דל, נכון? דילית. דילית? לא, כי לדעתי... לא, זה משהו עם... לא, אבל השם שלך הוא כזה תלית, או משהו כזה מבחינת המצלול. יש לנו דיווי. באיזה הקשר? ליידר סנסור. אוקיי, אז בואו נלך על זה חבר'ה. אחת, מערכת TPS מכילה כלים אנליטיים מתוחכמים. או, total look. לידר סנסור, כמו שאת אומרת בצורה מושלמת, TPS זה לתעד, אין שם שום מיקוד באנליטיקה, בחישובים, בתחכום, אין שם. עכשיו אתה צודק, היום זה הולינות. אבל א', קלאסי לא, של טענה אחת לא זה. שתיים, מערכת המטפלת בניתוחים מורכבים, שקשורים לתכנון תמהיל הייצור, תמחור וכיוצא בזה. עכשיו לאט, תכנון תמהיל הייצור, אני רוצה רגע לעשות לכם ספוילר, למרות שדילגתי על זה, אתם צריכים לעבור גם על מה שאני מדלג עליו. תכנון תמהיל הייצור, זה דסאסי, לא M.I.S.E. דסאסי. עכשיו רגע, שי, אני יכולה לשנן כמו טוקי קטן, אבל לא, לא ברור, מה אתה מתכוון בהקשר הזה? אז אני אתן דוגמה קטנה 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 מהעולם האמיתי, אני יכול להיות שאני לא מדייק בה, אבל בכיוון זה נכון. אפל עכשיו, עוד מעט יש לה את האירוע בספטמבר, מוציאה אייפונים חדשים, חלק מהשינויים המתוכננים על פניו לפי שמועות, זה שהיא הולכת לייצר מעבדים חדשים. עכשיו מה זה מעבדים חדשים? טכנולוגיה חדשה. בגסות רבה, מעבדים הם פונקציה, העוצמה שלהם והיעילות שלהם והנצילות שלהם, היא פונקציה של כמה טרנזיסטורים אתה שם, לא לגמרי מדויק, אבל על המעבד. עכשיו אם אתה רוצה שהמעבד יהיה יותר יעיל, יותר חזק ויצרוך פחות אנרגיה, אתה רוצה יותר טרנזיסטורים, יותר צפופים על המעבד. עכשיו מה הבעיה? בגסות, בגסות, תן לי להגל, תן לי, אני יודע, נתתי דיסקליימר. בגסות רבה, מה הבעיה, וגם בזה אני אעגל, שכשאתה מייצר בתהליך כזה שהוא כל כך עדין, כל כך מורכב, בצפיפות כל כך גדולה, בהרבה מקרים מה שקורה זה שהתוצרים בתהליך יכולים לצאת פגומים או פחות טובים בגלל העדינות של התהליך, במיוחד אם הוא חדש. ואז מה שקורה, שכרגע אפל היא בתפוקה TSMC שמייצרת בשביל אפל, היא באזור התפוקה יעילה של 55%, שזה ממש מעט. עכשיו, אם אני יושב באפל, ואני אומר, regardless להגדרות הטכניות, אין לי מספיק מעבדים לכל המכשירים שאותם אני רוצה לצייד במעבד הזה, אני צריך בגדול לקבל החלטה, איפה לשים אותם, איפה העדיפות? מה, באיימקים, במק מיני, אולי באייפדים, איפה בדיוק, לאן זה ילך? וזה בגדול העניין של תכנול תמהיל ייצור, בגסות רבה זה אומר מה לייצר, אבל אני בכוונה אומר את המילה המתוחכמת הזאת, כי בהרבה מקרים זה עניין של אילוצי משאבים ומגבלת ייצור. אתה רוצה להיות מסוגל להבין ולהעריך בצורה הכי מדויקת שאפשר, לפי כל המידע הרלוונטי שאפקטיבי להחלטה, מה צפוי שימכר הכי הרבה או ייתן את שולי הרווח הכי גבוהים. עכשיו אתה לא יכול לבוא ולהגיד, כדי לתכנן את תמהיל הייצור, נתעלם ממה שקורה בשוק עכשיו. בוא נסתכל רק על מחירות האייפונים של שנה שעברה. לא רלוונטי.
מאוד יכול להיות שיהיה מידע שוק שתומך או מחזק או שולל את הטענה שמחירות הטלפונים הסלולריים בשנה הקרובה יהיו חזקות יותר או חלשות יותר. דרך אגב, אחד מהענפים שנדפקו מאוד חזק בראייה עולמית בשיווק, בייצור ובשיווק בשנה האחרונה, זה נושא של מחשבים אישיים, לפטופים על הפנים, ירידה של באזור 40% all across the board. אז אני לא אומר שמה שצריך לעשות זה בדיוק לפי הנתון הזה, אבל האם לאט אפל צריכה להתייחס למגמה העולמית חיצונית ברכש מחשבים בבואה להחליט האם ועד כמה להקצות מעבדים חדשים למחשבים או לגאדג'טים אחרים? כמובן שכן. היא תעשה את זה הרבה יותר חכם מכל דרך שבה אני אבטא את הדברים, אבל זה חלק מהכיוון, ולכך אני מתכוון כשאנחנו אומרים, תכנון תמהיל ייצור, במקרים רבים, צריך להיות כזה, שיתייחס בצורה הטובה ביותר לצורכי השוק, לדרישות השוק, לביקושים בשוק. עם כל הכבוד למידע פנימי, מידע חיצוני הוא תהליך או סוג של מידע הכרחי בתהליך של חיזוי דפוס הביקושים הזה, ואם אני מדבר על מידע ממגוון מקורות כדי להבין מה קורה, אז אני כבר מדבר על עולם האח שלנו, על דססה דססה. וכאן כתוב MIS, נכון? לידר, כתוב פה MIS, את אמרת, וזה לא, צריך להיות DSS. יפה, שתיים, פחות. שלוש, חברות סטארט-אפ, לא רק, אבל חברות סטארט-אפ רבות, שזה הייעוד שלהן, לנתח נתונים עסקיים, לתת תובנות שאף אחד לא נתן קודם, עם שימוש במידע מאוד מגוון, בכמויות, תכלס, הן מספקות פתרונות DSS, לפי המסגרת הקורסית. והטענה שלנו היא כן, כי אם אתה משתמש במידע מגוון, שוב, מה זה מגוון? פנימי חיצוני, בכמויות מאוד גדולות, וזה מאוד הגיוני, כי כשאתה יוצא החוצה, אחי, כמויות המידע הופכות להיות מטורפות, זה לא פנימי ארגוני מובנה כזה, רילציוני. ויותר מזה, מה הקשר לסטארט-אפ? הרבה במבחן, זה שאלה ממבחן. אמרו שייקה, הבנתי שאחת לא נכון, שתיים לא נכון, בשלוש אני לא בטוח, נראה לי שיש טעות בשאלה, כי אף פעם לא אמרת משהו על סטארט-אפים בהקשר הזה. וכאן באמת צריך להיסק מסוים. מה הקטע בסטארט-אפ? בגסות רבה, בטח בתחום התוכנה. אתה מביא פתרון חדשני, לא? מה זה חברת סטארט-אפ? מה זה תוכנית הקרישים? אתה מביא משהו שקיים, אתה עושה more of the same, מתחרה בענקיות גודזילות האלה, שיש להם יתרון של סקיילינג עליך פי מיליון? לא. אתה אומר, אני מביא פה משהו חדש, יצירתי, שונה, שנותן advantage שאף אחד אחר לא מסוגל לתת ברמה שלי, ועם זה אני עובד. עכשיו, אם זה הפורטה שלך, ברור שאתה מביא פתרון יצירתי, מתוחכם, שונה, דססי. עכשיו, נכון, היום זה כבר AI יותר מאשר דססי, אבל אפשר לבוא ולהגיד שזה מאוד מזכיר AI דור קודם כזה, מבחינת התפיסה של סוג המערכת. אז שלוש מאוד מתאים, יצירתי, מתוחכם, אינטליגנטי, אנליטי, משלב נתונים, דססי, דססי, טענה שלוש, מתאימה לי, ככפפה. בדיוק באת בזמן. באת בזמן. יפה. Once זה סגור, אני עובר לאתגר הגדול הבא. סגרנו, אנחנו עוברים למערכת האחרונה, לערב זה. איך את יודעת הכל? טוב, יש לה מקבוק, בגלל זה יודעת הכל. במקבוק יש Neural Engine, היא ישר ככה עם המעבד הביוני שלה. מה? כן, דלת זה שלוש בלי. היא טענה שלוש, היא הנכונה. את שומעת אותו? בונה, מדהים. שומעת. מדהים. שמיעה, שמיעה של נץ, אפשר להגיד את זה? שמיעה של תנשמת. איך אומרים שמיעה טובה? שמיעה של שפן סלע. מה? של חתול אומרים? של פיל, אוקיי. טוב, אנחנו עוברים למערכת האחרונה. עד מתי אנחנו יום עד עשר? לא באמת, עוד כמה זמן יש לנו? לא, כתוב פה עד 10:30.
אוקיי. אנחנו עוברים למערכת האחרונה, טיק טק אדיל, טיק טק, טיק טק נופר, טיק טק זיו. אנחנו רוצים לדבר על המערכת האחרונה להיום. מערכת? נכון, גם לי במוח אין. מערכת? שי, שאלה. במבחן יהיה לנו... שנייה אחת, זיו שאל, אמר משהו, שנייה אחת, אני איתך תזכרי את זה, כן, זיו? אלוף, צריך לשים אותך בעצבת פיתוח שלי, של הקורס החדש. הקורס הזה, אתה יודע, מחזור אחרון שלו. עגלים, אחי. עכשיו, סליחה, אני איתך, לידי. במבחן יהיה לנו איזשהו דף עזר כזה של כל מערכת, נגיד, TPS, זה, או שאנחנו צריכים לזכור בעל פה? דף עזר, מה אתה אומר? שזה אומר? ב? על ב. זה על ב. הפנטומימאי אלוף. On the pay, on the mouth. אוקיי. On the mouth. לא, כי זה מושגי, אז אין דף עזר במושגי. אבל זה טוב, כי זה אומר שהשאלות לא תהיינה קשות. אפרופו, speaking of מבחן, לפני שנדבר על ERP, מערכת מגניבה, התחיל איתה בקטנה, האם ידעתם שיש לנו בערך 12 כיתות בקורס, זה מבחן של שעה וחצי, זה מבחן בקטנה? אז יפה, אז מה שאני הולך, מה שהולך להיות, שנייה. אז אני נלחמתי והשגתי לנו עוד שני מתרגלים שביחד איתי נפרפר לנו. אבל היא צריכה להקריא שאלה שאסלח דיקטיישן כזה? אני אסביר לך מה הקטע. תחשבי שהאלטרנטיבה זה שרק אני עובר, ואז את שואלת אותי שאלה, ואנחנו, לא, לא, כפרה, לא, מהר, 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 מחכים, מחכים, מחכים. זה זוועה. עשיתי את זה במחזור הקודם. הבנתי, אוקיי. אוקיי. וואי, זה היה קלאס. כמה שאלות? 20 שאלות. אוקיי. חמישה מסיחים לשאלה. עכשיו, אז ERP, מה זה ERP? אז... שני שליש, עברנו כבר, נגענו בקיר. כן, זה בזכות זיו, זה בזכות זיו, אבל לא, הקורס הזה, הסמסטר יהיה יחסית רך, אבל מי שיעשה קורס חוזר, מצמיד לו את זיו, כן. כן, יקירה. זיל, חבר'ה, אני יכול לפרסם את זה בהקלטה? סתיווי שלנו גוזרת חוגרת. עכשיו, כן, אחרי שהתרגשתי מהשחרור, מה זה ERP? כדי להסביר מה זה ERP, כמו שאמרנו, צריך לחזור טיפה במנהרת הזמן ולהבין מה היה קודם. היה מצב, וזה לפני עשרות שנים, זה היה כשאולי באזור שנות ה-90 כזה, תלוי בארגון, שגם 80 לפעמים, שכל סוג מערכת אדל הייתה נפרדת לחלוטין, בגסות. כלומר, הייתה מערכת שממחשב מסוים, ששם היה את ניהול המלאי. המחשב הזה היה של המחסנאי, וכל התנועות במלאי, במחשב הזה ספציפית. את רוצה לדעת מה מצב המלאי? ממחשב אחר או ממקום אחר? לא, אין דרך. חייבת לגשת למחשב הספציפי. כן, שמחשב ספציפי להנהלת חשבונות, מחשב ומחשבים, מחשב ספציפי לכוח אדם, מחשב ספציפי. עכשיו, מי עובד עם זה היום? מי עובד עם הדרקס הזה היום? היום יש לך יוזרנם פסוורד, נכון? איפה את עובדת? נציגת גבייה, אימאלה, נציגת גבייה, שוברת ברכיים מקצועית. עכשיו, כשאת נכנסת למערכת שלך, איך היא נקראת? שובר ברכיים?
handicapped maker, משהו כזה, 3.4, את כותבת את ה-initials שלך, את השם משתמש, כותבת את הסיסמה, בגסות רבה, אם זו אכן מערכת ERP, היא אמורה לכלול כל מיני מסכים, מסכים, שמכילים את רוב הדברים שאת צריכה להוציא במקום אחד. הארגון והשילוב של מידע מסוגים שונים לאורך התהליך העסקי, במקום אחד, במערכת אחת, עם username password אחד, זה הבסיס והליבה של תפיסת ה-ERP. עכשיו, סבבה, ERP זה ראשי תיבות, Enterprise Resource Planning, אבל במהות זה כל הרעיון של אי אפשר לעבוד בצורה יעילה כשיש לנו רסיסי מידע שאינם מחוברים זה בזה. עכשיו, אגב, זה גם קשור להקטנת טעויות, כי אם עכשיו כשהם מוציאים חשבונית, צריך לקחת אותה למנהל החשבונות כדי שיקליד אותה, במקום שזה אוטומטית במערכת, יזרום בתהליך ממוכן, זה מאוד בעייתי. ואם אני רוצה לראות איפה היה כשל בתהליך, להתחיל לאסוף את רסיסי המידע ולחשוב איך לעזאזל אני מתמודד עם זה, זה סופר בעייתי. כן, ERP בא לפתור את הבעיה הזאת, לפחות ברמה מסוימת. וזה מה שאנחנו צריכים להבין יותר מכל, תכף גם נלך להגדרה היבשה, לגבי ERP. זה לדמיין כמו עמוד שדרה, שכל חוליה בו היא אבן דרך בליבת התהליך העסקי, צעת החל משלב הלידים, ייזום ושיווק, מחירה, כוח אדם, התחשבנות, הכל הכל הכל, זה יכול להיות מאוד מגוון, וכל השרשרת הזו והחיבור בין חלקיה, אלו הם, זו המעטפת שמספק ה-ERP באופן עקרוני. אז בואו נראה, ונלך לג'ידיל הזה. הנה, בבקשה. ERP, ERP. אין קשר להרפס. ERP ברבים זה עדיין ERP. מערכת תכנון משאבי ארגון. מערכת הכוללת חבילת יישומים נרחבת, המטפלת במידע הקשור לכל תחומי הפעילות בארגון, החל מרצפת הייצור עד המחירות, תוך שילוב המידע הרלוונטי בין התחומים השונים ויצירת integration, complete integration, בין הפונקציות השונות. עכשיו דוגמאות ליצרניות, פריוריטי, אורקל, סאפ, יופי, יופי, יופי. ושוב, שייקי, אתה מדבר מהר, מה הכי חשוב, אז לאט. אתה יודע, תבדוק לי בהפקה. כל פה זה גם מאוד ישן, אחי, סתכל את המסך פה, אני לא יודע אם אתה רואה מרחוק. אתה רואה איזה Windows 3.11 כזה? כן. צריך לרענן את זה דחוף, מי סוכר. עכשיו, אז תכלס, מדובר במערכת שמאחדת למקום אחד, מערכת אחת, את כלל רכיבי התהליך הארגון. יופי. עכשיו לא צריך לזכור בעל פה אילו רכיבים יש. צריך לזכור את האינטגרציה בעיקר. אוקיי. אז בואו ניקח שאלה לדוגמה, and see how we roll, and we'll see, ולא ניפול. האינטגרציה, שילוב, שהאינטגרציה, שילוב, הכל במקום אחד, מלא מסכים, נכנס יוזרנם ופסוורד, אין עליי, אני מלך. אני משחק עם התהליך. שאלה לדוגמה. עיקר ההדגש במערכות ERP הינו שירות בעיקר של דרג ניהולי, אינטגרציה משווקת על ידי בית תוכנה אחד בלבד, שולף מטפסי, או הכל נכון? LIDAR התשובה היא יפה קרניישן, התשובה היא בית, לא סותר את מה שאתה אומר, מסגרת מושגית מעוגלת. אנחנו יפה. אז אנחנו אומרים את הדבר הבא. כשאנחנו מדברים על עיקר ההדגש, עיקר, מה הדבר הכי מרכזי ב-ERP ובהגדרותיו, אני אומר. זה נכון, ERP בהחלט עשויה לשרת את הדרג הניהולי, במיוחד אם אני בונה עליה דברים מספיק חכמים ויעילים למטרות הניהוליות הללו, אבל כתלות בארגון, לא תמיד זה מיועד בעיקר עבורו. אני הייתי פישר מאוד קטן בצבא, והייתי כל היום בתוך ה-ERP. בוקר וליל. בית. אינטגרציה מלאה, זה כמובן goes without saying, זו ההגדרה המלאה.
תמיד היה לי ERP בצבא. מכרזים. במכרזים. משלב הצעות המחיר, דרך האיסוף שלהם, ועדת מכרזים, תהליך אישור, סיוף תקציבי, טק, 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 טק. מגניב זה היה. משווקת על ידי בית תוכנה אחד בלבד, זה גם ככה קצת בעייתי, הצגנו שלושה, יש עוד הרבה. ושליפת נתונים ממערכת TPS זה אולי המשיח הכי מבלבל. כי... נכון, כי אתה בא ואומר, תשמע, אם יש לך מערכת TPS, אז ה-ERP נשען עליו כדי להפעיל את יתר התהליך. אבל זה לא עיקר ההדגש. עיקר ההדגש, הדבר המרכזי שמגדיר את ה-ERP זה האינטגרציה במובן הרחב. אוקיי, זהו. עכשיו, כמובן ש-ERP זו מערכת הרבה יותר רחבה, ורק נתנו עליה שפיצים מאוד בקטנה, but don't you worry no more. יש גם את השיעור הבא. אז אנחנו את המפגש הזה, בתצורתו הבסיסית, נעצור כאן. אני רוצה להודות במידה רבה לצופים בבית, במידה משמעותית לנוכחים באולפן, ולא לשכוח, לא לשכוח, יש לנו גם שיעור השלמה, את זוכרת את זה? נכון, ב-22 באוגוסט אני בהולנד אוכל עוגיות, אבל שבוע הבא שיעור רגיל. Nicely done ו-nicely done. כולכם בים אוכלים עוד בננה. ג'ידיל! כל הים ג'ידיל! כל הים ג'ידיל! בלילה הוא ג'ידיל! ג'ידיל! כל היום ג'ידיל! כל היום ג'ידיל! בלילה הוא! בלילה הוא! בלילה הוא!